מה? תראו, אני חושב אתם יכולים לתרגן את עצמכם. זה הווילה שלנו. אני, השם שלי ג'ואל, אבל בקבוצות שעבדתי כבר קוראים לי יו-יו. זה בסדר, אפשר לקרוא איך שאוהבים. אתם כל אחד יכול לתרגן את עצמו בחדרים, אבל אני רוצה בכל זאת משימה אחת לעשות בזמן שאתם מתרגנים על עצמכם. אני רוצה שתחשבו כל אחד עם עצמו, אני ברגע זה ציונות. איפה אנחנו פוגש אחד את השני? ניקח לזה 10 דקות וכל אחד יחזור עם תשובה שלו, כל תשובה. יאללה יבו, יאללה, מי הביא אותך פה? זה יאללה, זה נופש, תראה, הבאת לי פה את ליצניקו. פה זה ציונות, יבושות. סל, זה עם השבל אחר, מה קרה? יאללה, שלום, שלום, מה אתה עושה? זה נוער בישראל, הוא אוהב מדברת חזק. אבל אנחנו גם באמריקה, אני מסיאל. מה קרה? אלה, תיקח את הכובע, אלה, ילד, תעשה פה. איפה כאן זה הז'קוזי? למה בא לי פה, יפוק איזה ז'קוזי? יואל! הבעיה בנוער בישראל לא מחונכת. אנחנו ערכים של ציונות. אנחנו נלמד נוער זה לקבל את נפש יהודי של גם הגולה וגם עם ישראל. אותו מיקרוקוסמוס שמסדר את החיים במרקמת של פרחים. תראה לנו איך פותחים פה את הג'קוזי, אם אתה כבר פה מראה לנו את הווילה. אני בדיוק... זה ג'קוזי. עכשיו, פה נכנס זונה ונימי. ועושים ביחד שורות עד ש... תגיד, זה פה כל הדבר... עד שאין יותר זמן לחגיגה. כל הדבר הזה זה שלך? אני קוראים אותי ג'ואל, אתה יכול לקרוא אותי יו-יו? לא, לא, יו-יו. אלא, תראה איפה את הבו יו-יו. יש לך מלאש, אנחנו אוהבים את חייו. אני מבקש, אתה רוצה לגעת, מבקשת רשות? זה בסדר גמור. אפשר, אפשר. אני אעזור לכם, אני אעזור לכם את זה. וואלה, קצר. אוקיי, אני אעזור לכם את הג'קוזי, ותכנסו, ויהיה לכם כיף. וואו. כן. וואו. יאללה, נכנסים? וואו, אני מת להיכנס, אבל אורלי יצעק עלינו, אני לא אוכל. לא, למה? אם אתה פנוי עכשיו, מותר לך. אני כבר לא יודע אם אני פנוי. אתה שואל את לידר כמה זמן יש לך? לידר יבוז. קול?